שלום, זה שוב אילן. הפעם אסביר את חשיבותו של מכתב הכוונות מהבנקים. שמתם לב שבמשא ומתן מול בנקים, כשאתם מנסים לסגור תנאי התקשרות, הכל בעל פה. הבנק לא מוציא שום מסמך. למה לא? כשאתם רוכשים דירה, רכב, מכשיר חשמלי, עסקה מול עורך דין, כולם מוציאים הצעה מפורטת בכתב, מלבד הבנק. הגיוני? אבל כשזה הפוך, קיבלתם הלוואה, פתחתם חשבון בנק, שעבדתם משהו, מחתימים אתכם על מגילת העצמאות שנוסחה על ידי משפטני הבנק, וכשזה מגיע לסכסוך עסקי ביניכם ובין הבנק, זו מילה שלכם על התחייבות בעל פה של הבנק, אל מול מכתב עורך דין מטעם הבנק. אליו מצורפים ערימה של התחייבויות בכתב שעליהם החתימו אתכם, שטרות משכון ושעבודים שעליהם אתם חתמתם. למי יאמין בית המשפט? להתחייבות שלכם וחתימה על מסמכים בכתב, או לטענתכם על הבטחות בעל פה של הבנקים? רבותיי, קבלו עצה של יועץ עסקי כלכלי ותיק ומומחה שעובד ומייצג כל הזמן לקוחות עסקיים מול הבנקים ומנהל סניף בנק עסקי בעברו. מהיום דרשו מכתב כוונות. במכתב יפורטו תנאי ההתקשרות המלאים שהוצאו לכם, גובה המסגרות באשראי, ריביות, עמלות, תנאי ההלוואות, ריביות חריגות, עמלות ההקמה, תנאי עמלות, יבוא לסוגיו וכו'. מסגרות ערבויות פיננסיות ופורמליות להן העסק נדרש. מהן העמלה או העמלות המדויקות של הערבויות הבנקאיות? דרשו זאת בכתב. כמו כן, במכתב הכוונות יפורטו אילו ביטחונות ספציפיים אתם נדרשים לשעבד מול איזה אשראי, כגון שעבוד נכס, שעבוד ניירות ערך ותוכניות חיסכון, שווי הצ'קים שלכם למשמרת כביטחונות לבנק וערבויות אישיות. סולו, כמה שווה הסולו הבנקאי שלכם לבנק? ובעברית, כמה כסך הבנק מעריך את שווי הערבות שלכם כביטחונות. זאת אומרת, אשראי פתוח ללא ביטחונות. תמיד ינסה הבנק להתחמק מלתת לכם מכתב כוונות בטענות שונות, כגון אין דבר כזה, זה מסובך, צריך אישורים של המחלקה המשפטית בבנק וכדומה. לסיכום, דרשו מכתב כוונות על תנאי ההתקשרות, על תנאי ההתקשרות העסקיים ביניכם ובין הבנקים. זה מחייב את הבנק משפטית. לא יעלה על הדעת שרק צד אחד בעסקה יתחייב באינסוף מסמכים משפטיים בחתימתו, והצד השני ימשיך לחיות בעולם שכולו טוב, ברצונו יכבד את התנאים, וברצונו יסביר לכם שלא הבנתם את מה שנאמר בעל פה. אתם מוזמנים להיכנס לערוץ היוטיוב שלי או לאתר ולקבל טיפים עסקיים חשובים, או פשוט להתקשר אליי אל 052-2443-515. להתראות.